פעימות הלב. קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. תפילה כוללת הכל, מבכי וצער ועד שמחה שמפוצצת הכל. נכוון את הלב של כל אחד ואחד להיפתח לחברים ולהשתדל להתחבר עם כל הלבבות, כך שהבורא יוכל למלא אותם ויהיה לו שם מקום מיוחד, שלם, גדול, שימלא אותם יחד. אם האדם מרגיש שיש לו טענות לבורא והוא לא מסוגל לסדר את התביעות האלה, אז פשוט צריכים להמשיך ולא לשים לב בינתיים, כי אין לנו אפשרות גם לשאול נכון וגם לקבל תשובה נכונה. התקופה הזאת באה כדי לתקן אותנו, להתאים אותנו למצב שלאחר גמר התיקון. אז נשתדל להתחזק. כל ההצלחה שלנו היא בחיבור בינינו, כי רק בחיבור אנחנו מגיעים למצב שכולנו מחוברים בצורה נכונה ומוכנים להחזיק את הכובד של גמר התיקון. שאלה, איך לייחס את הכל לבורא? רב, שאתה אומר על כל דבר שמתגלה שאין עוד מלבדו, ושזה בא מהטוב ומטיב, וכך אתה רוצה לקבל את זה בשלמות הלב שלך, על ידי החיבור עם הקבוצה וחיזוק החברים. זה הפתרון הנכון. שאלה, מה זה נקרא להגיע להחלטה שאין עוד מלבדו? רב, אני מקבל על עצמי את הנהגת הבורא כאילו שהיא גלויה, ומתייחס אליה כאילו שרק היא פועלת עליי, ואני עומד לפניה ומקבל אותה. אם תעבוד על עצמך כדי לחפש את הכוח האחד שסובב את הכל, מנהל את הכל, ואין עוד מלבדו, אז פשוט תגיע למגע עם הבורא, ואחר כך לדבקות בבורא. זו מטרת החיים שלנו. שאלה, מה זה אם אין אני לי מי לי? רב, אם אתה לא תשנה את עצמך, אין מי שיעזור לך בזה. שאלה, איך אני משלב את זה אם אין עוד מלבדו? רב, כל מה שאתה מרגיש בא ממנו, כדי שתתאים את עצמך אליו. אתה עושה הכל ביחד עם אין עוד מלבדו ובכוח שלו. שאלה, איך לגלות את הטוב? רב, מי שנמצא בתיקון לא רואה שום דבר רע, כי הוא רואה כמה הפעולות האלה מקדמות אותנו לחיבור ולתיקון. יש לכל אחד עשירייה. אתם שוכחים שהעשירייה זה מכשיר לגילוי הטוב, מכשיר לתיקון העולם כולו, שהעשירייה היא כלי שלם וכל השאלות פתורות שם.